ולא מקבלים אולי אותם מספיק בסבר פנים יפות. אומר הפסוק, וידעו כי אני השם אלוהיהם איתם, והם העמיד את ישראל נאום השם אלוקים. עדיין, זה עדיין הם בית ישראל. למרות שכל הפרק הזה מדבר על הרועים ועל הצאן, אבל הנביא מדבר על אותם הצאן הנפוצות על פני כל המקומות וכל הארצות אשר נפוצו שם, שהשם יביאם אל אדמתם, שזה רומז על פזורת ישראל בכל גלויותיהם. ורבותיי, הם הבית ישראל. למרות הכל, הזכרתי בתחילת דברים את דברי גדולי עולם בנושא הזה. אני מסיים, וסליחה אם אני מלאה אתכם שוב פעם, אני אומר, לא באנו כאן היום לעסוק בדבר הלכה. יש לי את הבמות שלי ואני אומר את דעותיי ההלכתיות, גם כשרבים וטובים חושבים אחרת. וכפי שאמרתי, ביום חמישי בערב, לפני מרן גדול הדור, רבנו עובדיה יוסף, בקשר לספר שלי, ואדברה בעדותיך נגד מלאכים ולא אבוש, וכל מי שיש לו קושיה ותלונה על משהו שכתבתי בהלכה, אני מזמין אותו שיקשה לי את קושייתו ואשמח לעשות. לא זו הבמה ולא זה המקום, אלא כאן באנו להתרגש, לשמוח ולכאוב יחד, ולקוות שבעזרת השם, בחוכמה ובתבונה וחזקה, אין לי שום ספק על הרגישות של הרבנים הראשיים, על חוכמתם, על תבונתם, שימצאו את המסילות, שמקרים כאלה לא יצטרכו את כל האפיזודה הקשה הזו. ואני בטוח שאם הכנס הזה תרם ולו למקרה אחד, כן, מה שכותב הרמב״ם באחד המקומות, אומר, אם חיברתי את כל חיבוריי שטרח בהם שנים של אדם אחד, היה זה זכורי. אז בוודאי ובוודאי יש רבים רבים שאולי מההתכנסות הזאת, אני רק הייתי, האמינו לי, לא עשיתי הרבה, תרחו בכנס הזה, היהודי היקר הזה, אשר בן שלמה, הוא יושב בשקט, אבל הוא עשה המון, העוזרים היקרים שלי ואחרים, הרב ארמוני, שעשו, כל אחד עשה מה שעשה, ניצפנו בעיה, התחלנו משהו, ויבוא טוב מכל מקום. תודה רבה.